טוב, לא נורא. אמרו את זה בלגעת בכוכבים, אומרים. אמרו את זה בלגעת בכוכבים. כל הדברים הכי טובים יאללה, 3, 2, 1. אחרי המצלם. שאני יודע כמה... יאללה, אחריך. תציג אותי. לא. תהיה רציני, תגיד דבר רציני. כן, נכון. אני דובי בר. אני אורגני. סליחה. אני אורגני. שקט, תוסיק איתו. ואמר שהוא קרא באיזה כתבה שכל 38... הלו, שחר? שחר? עצרת... שורק אותי! תעזור לי! עזרה, עזרה, עזרה! מה סיפרת? בלעד. שרקתי אותו. מעולה! איירון סור! מה אתה? יופי. קח. ששמים לך בנזסים בכל 68 זה כתבה כל 68 הם מזדיינים אחד עם השני יופי. ואז רואים סרטים אירוטיים. כן. קח. לא לפני זה הם אוכלים באמת קח. של אביב קח. יחד עם סופוס מלו. תראה, יש דג, זה דג נדיר. פאונד פיש. קח. אם אין להם סופוס מלו מה? הם לא יכולים לראות סרט. הפאונד פיש. מה שאתה רוצה. איך, וואי, זרקתי לך פויזן, ראית? זרקתי אליך. הנה גולדן צ'סט פלייט. קח. למעלה. הנה. יש עלייה מסביב. מפה. בוא. קח, ארמור, מגולד. יש עליך פויזן, נתתי לך. טוב, אז אני מערוץ הגה מגאה שיהיה בדיסקריפשן. נכון, תומר? אין לי, יש לי רק אחד. הרציתי תפוח, רגע, אני צריך קראפטינג. קח. יש לי חיטה. אני רמה אחת. בוא, אני רמה אחת. מה? אבל אני חייב לצאת קראפטינג, בוא. מה? זרוק שתי לבבות. כן. קח. יש לך נעליים. בוא, אתה ראית אבל איזה אמור קטני יש לנו? יש לי? יאללה. אין פה שום דבר מעניין. רק ארמורים שיש לנו אותם. קח. מה? אתה רוצה לי... אני חייב קראפטינג. הלאה בוא. אבל לא יהיה לנו אוכל טוב. נצטרך לאכול את הפאונד פיש בסוף. בוא. דף מאץ'. וואי, כמה שחק מתה. ביס, גו טיים! אני נשרף. חכה לי! וואי, כמה פרפרים! נזרקה בטעמים. לא רוצה.
יש לי שרפנס. ואל תילחם איתי עם זה בדפמאץ', די. טוב. אין, זה לא פה. מה זה משנה? יש לו אירון צ'ספליט גם. זהר, אני זורק פויזן. פח. פגעת בו? כן, לא, פגע בי, אתה פגעת בי. כן. יש לי לאגים. תרוג אותו. יפה. איך אירון צ'ספליט? קח. יש לי 3 איירון. מה? די, תהרוג אותי. יש לי סטורפלד עם שחר. חכה, יש לך מכנסיים? לא. כי לי יש. די, סיוון. לא, אין לי, בשבילך אין לי. חכה. לאגים, חכה. או, גם לי יש סטונסורד, אתה רוצה שתינו יש סטונסורד רגילה? יש לי שרפנס. בואי עם רגילה. גם לך יש שרפנס? תעמוד בקצה, אתה מוכן? לא, רגע, לא נהניתי חיים. אין לי מערכת שיפול לזירה. שתתן לי. מה חכה. קרה? מה הוא עשה לכם? אתה לא אומר 3, 2, 1. מה זה? אתה אמרת לי יאללה. 3, 2, 1. אתה אמרת לי יאללה, אז חוץ שאמרת, תירה, נתחיל. אתה אמרת יאללה. זה. יאללה, 3, 2, 1. תקשיב עד הסוף. אתה לא אמרת, שאמרת 3, 2, 1 שאחרי שהרגתי אותך. לא אמרתי שום 3, 2, 1. אוי, איזה הפתעה, הייתי אמור לזיין. תעצור רגע, אני רוצה לדבר איתך על משהו אישי, תעצור את הסרטון. אוקיי, חזרנו. אז תודה רבה שצפיתם. ובוא נסתכל, בוא לשרת... איך הושפלתי על ידי הנוב הזה, אני לא מבין. רגע, בוא ללובי אחד, בוא נראה להם, נעשה להם עם הזרקה את הקטע הזה וזהו. עזוב. איך הפסדתי לנוב הזה? בוא. יש לי 600 קילים. יש לי 9 קילים. כן. סתובב, יאללה. וואי, איזה מזרקה יפה. טוב, תודה שצפיתם, ותנו סאב לסייד גיימגרל. תתנו לתומר וי גיימר פרו, יותר חשוב. יש לי 5 סאבים כולם. כן, תנו גם לי וגם לו, והלינק יהיה בדיסקריפשן. ותומר יחשוב עליי, לא בטוח. אני אשים על תודה. טוב, אז תודה שצפיתם ונתראה בפרק הבא שהוא יהיה הפתעה של שרת מיוחד. ביי. שרת מיוחד. טוב, אז לייק וסאב לשחר המחבל. תחשבו על זה, לי תתנו. כן, אני אבוא לכם הביתה, אני אחבל אתכם. יהיה מחבל.